מחפשים דרך מיוחדת לחגוג יום הולדת לצעירים בדרך מקורית? הכירו את סדנת סאונד הילינג, סדנה חווייתית וצבעונית, שילוב של צלילים, הרפאיה, משחק ויצירה. היי, אני עירית ואני מנחה סדנאות בסאונד הילינג. יש לי ניסיון רב בהדרכה עם ילדים, והשילוב עם מוזיקה מעולם הסאונד הילינג יוצר חוויה מיוחדת. במהלך הסדנה, הילדים נחשפים לעולם הצלילים המרתקים, מתנסים בכלי נגינה ייחודיים המגיעים אלינו מתרבויות שונות בעולם, משתתפים בפעילויות אינטראקטיביות, לומדים להקשיב, לשתף פעולה וליצור הרמוניה יחד. זוהי חוויה מהנה, רגועה ומעשירה, שמתאימה בדיוק ליום מיוחד, כגון ימי הולדת, בת מצווה, מסיבות כיתתיות, מסיבות משפחתיות, יום הולדת לסבתא, מסיבת הפתעה ועוד. ניתן להתאים את הסדנה לכל גיל, כמות